מלא, בסוף בקושי טועם והולך. איפה בלת השחית? איפה בלת השחית? ותראה כמה הרמב״ם צעק על זה בהלכות דעות פרק ב'. כותב שמה הרמב״ם, מי שאוכל פרק ד' הלכה ב', לא יאכל אדם עד שתתמלא כרסו, אלא ישאיר רבע מסביעתו. זאת אומרת שיהיה רעב קצת, שיהיה רעב קצת. אכילה גסה לגוף כמו שם המוות לקיבה, כותב הרמב״ם, והוא עיקר לכל החולאים והמחלות. ורוב המחלות שבאים על בני אדם, לא בגלל שאכל מאכלים רעים, אלא בגלל שאכל הרבה אכילה גסה מהמאכלים הטובים. זאת אומרת, אל תגידו לי, הוא אכל הרבה מטוגן, הוא אכל הרבה מתוק, לא! אכל הרבה אבטיחים, הרבה שומים, הרבה בשר, דברים בריאים, אבל הרבה. ולכן כותב הרמב״ם, הוא ששלמה אומר, שומר פיו ולשונות, שומר מצרות נפשו. מה אתה צריך להרבות כל כך באוכל? אני לא יודע מה קרה, זה נהיה מכה שכולם רק אוכלים, במעמסים. אתה צריך להישאר רעב קצת, ככה כותב הרמב״ם, זה הבריאות. הוא לא מדבר כבר שאנשים אוכלים בלי סוף, ואחרי זה בארוחת ערב, ואחרי זה הולכים לישון עם בטן מלאה, אחר כך הוא לא יכול לזוז. אחרי זה מי שהולך לנופש כזה, אחרי זה שבוע הוא לא יכול להכניס כלום. הוא הרס לעצמו את כל המערכת האיזון הדייג'סט, את כל העיכול, כל מערכת העיכול שלו, הרוסה מרוב המסע שהוא העמיס על הקיבה שלו. ולכן צריך אדם להיזהר בכל הדברים האלה.